לשיר לה מן הלב כמה שהוא אישי. אומנם היא בת 90 שנה ובגילה עומר שוקקת, ולי היא חברה טובה ללכת הלאה יחד איתה. ידעה מראשיתה עוני ומחסור, חיפשה עד את האושר פאר הדור. בעבודה קשה עד כלות הנשימה, לבנות לי את הבית מתוך השממה. היא בת 90 שנה, אך בניה לתפארת, ולי היא חברה טובה ללכת הלאה יחד איתה. גדלנו הילדים 4 דורות איתה לאורך השנים, ולשמחת ליבה הבאנו ביקורים מבול הענפים שהפיחו בחיים. היא בת 90 שנה ובחגה עומר שוקקת, ולי היא חברה טובה ללכת הלאה יחד איתה. בין הטיפות אצל השינויים, שינתה כיוון בדרך עם החברים, מול מציאות אשר שינתה אותו בפנים. אנחנו עוד נראה איתה ימים טובים.